אז שלום חברים, זה הסרטון השני שלנו בערוץ נינו, לי קוראים נינה, והיום אנחנו הולכים לעשות את הסרטון השני שלנו עם בוב, הכלב שלי. אוקיי, אז ככה זה ילך. יש לנו דברים לארוחת בוקר, יש לנו שזיפים מיובשים ומילקי. עכשיו בוב, שמנו לו פה שתי חטיפים, והוא צריך לבוא וצריך לאכול את זה, ואז ברגע שהוא אוכל, למשל, אם הוא אוכל את השזיפים המיובשים, אז אני צריכה לאכול את זה, אוקיי? הבנתם קיצור. יש לנו עוד כמה דברים. ויאללה, בואו נתחיל. טוב, בואו נעשה קיצורי דרך. היי דד, הוא הגיע. הנה בוב, הכלב שלי, והוא יהיה העוזר שלנו באתגר הזה. יאללה, בואו נתחיל. אז עכשיו אני הולכת לתת לבוב, אני משחררת את בוב בשביל שיקח את החטיף. יאללה, בוב מוכן? גו! יש, הוא תפס, הוא לקח את המילקי. תביאו לי את המילקי! וואו! טן טן טן. והפקה, תביאו לי את הכפית! יש, קיבלתי את הכפית ואת המילקי. עכשיו אני אוכל את זה ויחזור אליכם מתי שאני אסיים. והמוצרים שעכשיו אתם תראו בהמשך הסרטון הם לא ממומנים, וזהו. אז ואם אתם שואלים למה החלפתי חולצה, זה סיפור ארוך. שקר. אוקיי, בואו נמשיך את הוולוג. אוקיי, אז עכשיו אנחנו עברנו לארוחת הצהריים, צ'יפס ומנה חמה, ויאללה, בואו נתחיל. הנה בוב, עכשיו הוא כבר ממש מחכה, אז יאללה, בוב, אתה יכול ללכת לקחת צ'יפס, יש! ועכשיו תביאו לי את הצ'יפס! אז שלום לכולם, חזרנו לאתגר שלנו עם בוב. עכשיו זה לארוחת ערב, סנקניקים ומצה עם שוקולד. אני לא בדיוק יודעת למה ההפקה עשתה לנו את זה, עשתה לי את זה, אבל יאללה, אני מקווה שיצא לי משהו מלוח, כי אכלתי כל היום משהו מתוק. ויאללה, בואו נתחיל. ולפני שאנחנו נגלה מה בוב ירצה לאכול, אני ממש רוצה להודות לכם על 1142 צפיות, תודה, בתוך 5 שעות, ואת הלייקים עוד נחכה, כי אני רוצה וזהו, אם אתם רוצים לראות עוד סרטונים עם בוב, או רק סרטונים שלנו ולייבים ומשחקים שאתם אוהבים, אז תכתבו לנו בתגובות. יש לנו אחד. וזהו. אז יאללה, בואו נגיע לשלב, בואו נסיים את השלב. אז תודה לך נינה מהעבר או טוב, לא, למי אכפת? אז עכשיו אנחנו נשחרר את בוב בשביל שיבחר, אני מקווה שזה הסנקניקים. ויאללה, בואו נתחיל. אוקיי, עכשיו בוב, אתה תבחר משהו טוב, בבקשה. גו, לך. יש! טוב, בוב בחר סנקניקים. הפקה, אליי! יש! אז טוב חברים, בוב לקח את הסנקניקים, את החטיף כאילו, ועכשיו אני אוכל ואני אגיד לכם מתי אני אסיים. וזהו, ואז נסכם את האתגר, נעשה עוד אתגרים, מקסימום תכתבו עכשיו בתגובות, או אחר כך, או מחר, או למי אכפת. וזהו. אז שלום חברים, עכשיו אנחנו הולכים לסכם את האתגר עם בוב. אני ממש מודה לבוב שהוא בחר דברים שאני ממש אוהבת. ואני הולכת עכשיו לסכם את מה שאמרתי ואת האתגר. תודה לכולכם שצפיתם בנו, 1142 צפיות, ממש תודה לכל מי שראה, ונמשיך לעשות סרטונים עם בוב, ויאללה, ביי!